אתם על בידור ישיר, התוכנית היחידה שבה אני לוקחת נהגים צעירים מנקודה א' ושמה אותם חכמים יותר ויפים יותר בנקודה ב'. אני מתרגשת מהאורח שלנו היום בבידור ישיר, בשיתוף עם ישיר צעיר. הוא זמר, הוא יוצר, הוא מוכשר. קבלו אותו, רועי סנדלר. יכולה לעלות, אנחנו מאחרים. שנייה רגע, הבורקסים שלי. אל תרים עליי את הטון. בסדר, אז פעם באה אל תאחר. באת לה, תמיד תעשה את זה מכל הלב, לא לצוף עליי. אני לא אוהב לאחר. טוב, אז אתה זוכר את הקונספט. אתה מסיע אותי למקומות שאני אומרת לך. כן, המפקד. אוקיי. אז קודם כל אתה פותח את האפליקציה של ישיר צעיר. פתוח. כותב את הפרטים של הרכב שלי, כי אתה נוסע ברכב שלי. פתוח. ואנחנו מתחילים. תן גז. אז אנחנו כאן בתוכנית עם אדם סנדלר שהגיע אלינו. רועי. אדם סנדלר הגיע אלינו ממרחקים. רועי. אוקיי. ברור. טוב, רועי, תקשיב, אני צריכה שתקפיץ אותי לערב צוות של המשרד. אני מזכירת ערב, יש לנו איזה ערב צוות כזה שאני צריכה לסמן וי. תקפיץ אותי לשם, ואחרי זה תקפיץ אותי למסיבה עם חברים. לא. לא, זה לא רחוק מפה, זה 45 דקות, משהו כזה, זה שנייה אחת. טוב, היום אני נהג שלך, נכון? נכון. Darkness, my old friend. טוב, ובדרך אנחנו נעשה שאלון, ואם אתה עונה נכונה על הרבה שאלות, אתה מקבל מתנה ממני שאתה פשוט עוף. אוקיי. אוקיי? תתכונן. טוב, בוא נראה באפליקציית ישיר צעיר לאן הצעירים של היום נוסעים. תביא לי את הטלפון, אני רוצה לראות. אבל לא בכל רע. מה אתה צריך, בן אדם בגילך, לנסוע 1,000 פעם ליבנה בחודש? זה רק כי אני חבר טוב ואני אוספת את החברים שלי שגרים שם. ברק, חבר שלי גר ביבנה, הוא חזר להורים. איזה ברק? שמיר, מכירה שמיר של האוכל? בטח שאני מכירה את ברק שמיר. סתם, אז הוא... למה אתה לא קורא לי גם? את יכולה לבוא, אבל את עכשיו היית עסוקה. אז יש לי רעיון, אתה תאסוף את ברק שמיר ביבנה ותבואו לשבת אצלי. ופלים מצופים, וחלווה אוהבים חולים על זה, עליי. אני בא. רועי, אני אגיד לך את האמת, אתה חבר של אנה זקס. אנה זק. אנה זקס. אני הזק? אני הזק. אוקיי. אוקיי, אז אני רוצה שתמסור לאלמה זק ממני שאני אוהבת אותה ואני חולה עליה ואני רוצה רק דש. לא ברכה, לא כלום, רק דש. אני מארגן לך ברכה. טוב, אז רועי, אני שמעתי שאתה זמר. אוקיי. ציפור לחשה לי. אז רציתי לבקש ממך, אם אתה יכול, להגיד את השם שלי, אבל בסינסון. מה השם המלא? אושרית צרוסי. אושרית צרוסי, אושרית צרוסי, אושרית צרוסי. בואנה, יש לך שם דווקא מתגלה. אתה ועומר אדם עושים קריוקי לפעמים? כל החברים ביחד, זה לא משנה שמות. אז להיות לחבר קלט אותי עם השמות, אני יותר לא נותן לך אינפורמציה. אוקיי, אוקיי, ישראל בידור, אני רק אמרתי. למה אתם לא דווקא, שם לתעד את דווקא זה? דווקא ישראל בידור יותר מעודכנים מכולנו. הם מספיקים לצלם לפני שאנחנו בכלל מגיעים לאנשו. טוב, אז ממה שאני רואה, אתה שוחה בביצה. אוקיי. מכיר את כולם, כולם חברים שלך, אז בוא נראה כמה אתה באמת ככה מעורה. הכנתי לך חידון. שאלות קשות? שאלות שאתה אמור לדעת. אוקיי. מצופה. טוב, מוכן? מוכן. באיזו תוכנית נועה קירל פרצה? בפושר. טוב! בלינג בלינג בלינג! כמה ילדים יש במשפחת קוקה? יש את ליאור, שהיא חיים שלי. הנה, הוא מכיר גם אותה, אין לי כוח. ויש את רוי, שאני חולה עליו. הנה, הוא מכיר גם אותו, אין לי כוח. ויש את נועם, נכון? יש לה עוד אחות בשם נועם, הם שלושה אחים. שלושה וכלב. יפה, כל הכבוד. שלושה וכלב. שלושה וכלב, ועוד תשובה נכונה, בלינג בלינג. תודה רבה. עכשיו אנחנו בנכון או לא נכון. אוקיי. לפורטיס. אין רישיון, נכון או לא נכון? וואלה, אני רואה, אני חושב שנכון. נכון! נכון? כל הכבוד, יש לך פה. מתאים לפורטיס לנסוע על קורקינטים. טוב, אנחנו על 3 מתוך 3. עדן פינס הופיע בחיינו לראשונה בקליפ של זמר. מי הזמר? איך קוראים? קודם כל משה פרץ, אבל זה בקרמלה. יפה, טוב, אני הולכת הביתה, אין לי מה לעשות פה, אין לי מה לעשות פה, חברים. סע, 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 אל תצחק על חשבוני. נו, נו, מה עוד יש לך לשאול אותי? תשאלות שאלות קשות, בבקשה. טוב, מוחמד, מה אתה משחק אותך? חכה שאני לא אתחיל איתך.
טוב, אז אנחנו מגיעים, הנה אתה יכול לחנות פה. רואי, אתה גם מלך החנייה, ואתה גם המלך של החידון שלנו, היחיד שענה על כל השאלות, ליטרלי, מדויק. אז אתה זוכה. אבל לא משהו רכילות, מיני איזה טיסה לחול, משהו לרצת. לא, זה יותר טוב מטיסה לחול. מה זה? זה יותר טוב, אוקיי. מה זה? אז הבאתי לך פה כובע עם תמונה שלי, ועם התמונה של היונים. וואו. אוקיי? אתה שם את זה, הנזק מקנה, מי זאת הבחורה הזאת, מה קורה פה? אם זה לא מספיק, גם קרבה. ביים שלי, אנזק הולכת לקנה ואנחנו נהיה שם לסקר את הסכסוך לא כמובן. לא, אין קנאות. טוב, בסדר, אז אתה מחכה לי כאן, אני יורדת לערב צוות. אני בורח לך. לא, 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 אתה לא בורח לי לשום מקום, אתה מחכה כאן, מחבא את האפליקציה. את לא רוצה שזה יעלה לחשבוני. בדיוק, לחבות את האפליקציה ואני חוזרת. שעתיים, שלוש, אני באה. כמה? אני לא מחכה לך בחיים, ירדומה. אני מפעיל את האפליקציה חזרה. We'll be right back.